רבותיי, שמעתם ברדיו איזה שערוריה שהתקשורת צעקה איך עושים כזה הסכם שבוע לפני בחירות? בג"ץ איתם, התקשורת איתם, העיתונות איתם, כולם שמאלנים. אז מה אנחנו יושבים אומרים, אוי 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 אוי, לא ייתן לכם שום דבר. מתי אנחנו נמצאים? שבוע לפני הבחירות. תדעו לכם רבותיי, תורת ישראל בסכנה, ואתם שמעתם אותי טוב. פעם שעברה שאמרנו את זה, אנשים חייכו, צחקו, כן, לא, אני לא מצביע, אני לא. יש בבני ברק אחד היום, גדול הדור היום, שהוא אחרי שנפטר רב חיים קניאבסקי, הוא ממלא את מקומו שיבדל לחיים טובים, הרב גרשון אדלשטיין, איש צדיק יסוד העולם, קדוש וטהור, אין דברים כאלה. רבותיי, הוא היה מהיום בכה ברדיו, אתם יודעים מה הוא אמר? הלוואי והייתי צעיר והיה לי כוח, האמינו לי, הייתי דופק דלת דלת לשכנע אנשים. אתם לא מבינים מה הסכנה. רבותיי, אנחנו יושנים בעמידה, אנשים עושים חשבונות של כך ושל שם. הלו, זה לא די שאתה תלך ותצביע, אתה צריך לדעת שאתה שם פתק.